הבנתי שהם יתנו לי עד עכשיו של החיים בכל הכוח ועד שמחור תחק את במרה שלי יכול להיות שלנו לא מחוברת לך לבד משלם כזה אפילו מעלה וגם חבר אולי את המכפה שמחורה לאיזה רב השם יודע מי אתה אבל הוא המחבר הייתי רוצה לדעת יותר ואני ממהר Thank you.